שלום לכם. היום הייתי רוצה לדבר על אדם שרבים מכם ודאי מכירים, הרב יצחק כדורי. הרב כדורי היה כידוע אחד הרבנים הבכירים בתולדות מדינת ישראל. פוליטיקאים, אנשי תרבות ואפילו ספורטאים נהרו לביתו כדי לזכות בברכתו. הוא נפטר בשנת 2006. בשנה לאחר מותו נמצא פתק שהשאיר הרבי לתלמידיו. בפתק כתב הרבי ששמו של המשיח הוא יהושע. וכך אומר הרב, בעניין הראשי תיבות של משיח, ירים העם ויוכיח שדברו ותורתו עומדים, שראשי התיבות הם יהושע. עוד אמר הרב על המשיח שלחילוניים יהיה יותר קל לקבל אותו מאשר לדתיים, ושיש כאלה שכבר מכירים את המשיח. הרב גם אמר שכאשר המשיח יתגלה, אנשים יתמהו ויגידו, מה? זה הוא? מי הוא אותו יהושע שהרב כדורי מדבר עליו? האם יכול להיות שמדובר בישוע נוצרי? הרי ישו הוא בעצם ישוע, וישוע זהו קיצור של השם יהושע. ואכן לא מעט יהודים מהמגזר החילוני דווקא, כדברי הרב כדורי, כבר מאמינים שישוע הוא אכן משיח ישראל היושב על כיסא דוד. אבל רגע, מעניין שכשקוראים בתנ"ך רואים שבהרבה מקרים האמת לא נגלית לרוב. אברהם היה אחד היחידים בזמנו, אם לא היחיד, שעבד את אדוני באמת ובתמים. גם נוח היה צדיק יחיד בדורו. בזמן אליהו הנביא היו רק 7,000 אנשים שלא קראו לבעל ולא נשקו לו. ובימי ירמיהו מעט מאוד אנשים עבדו את אלוהים ברוח ובאמת. רוב העם בחר להתעטף באצטלאות דתיות. לאורך כל ההיסטוריה שלנו, כפי שמתואר בתנ"ך, תמיד הייתה זאת רק שארית פלטה, אשר בחרה להאמין וללכת באמת בעקבות אלוהים. האם יכול להיות שגם כיום רוב העם, אפילו אלו שמתיימרים לעבוד את אדוני, לא עובדים אותו כפי שהוא דורש? אני לא נאיבי, אני יודע בעצמי כמה קשה זה ליהודי בן ימינו לבחון את ישוע מנצרת. אחרי כל החול, החצץ והמלח ששפכו לנו בעיניים ועמוק אל תוך הלב, אחרי כל מה שהממסד הכנסייתי, נוצרי, עשה מישוע, אחרי כל מה שהנוצרים עשו לעם היהודי, גם לי היה זה קשה מאוד לבחון את ישוע. אבל אני רוצה לעודד אתכם, אפילו להציב בפניכם אתגר. קראו את הברית החדשה. אותו ישוע מנצרת, שרבים מהעם חושבים שהוא שייך לגויים, אמר, לא נשלחתי אלא לצאן העובדות של בית ישראל. הוא בא קודם כל אלינו, לעם שלנו, לעם שלו. העובדה שכאומה לא נכנענו לאמת האלוהית הקשורה לישוע, שא האלוהים נושא חטאת עולם, אינה מתנגשת ואינה מבטלת את האמת הצרופה שהוא, ישוע, הגשים את נבואות נביאי ישראל. כי במילא, כאומה, לאורך כל ההיסטוריה, עשינו את הרע בעיני אדוני, הקשנו עורף, דחינו, סקלנו, הרגנו את נביאי האמת והשתעשענו עם נביאי השקר. אם כן, מה הפלא שגם את ישוע, המשיח אלוהים, דחינו בדיוק כפי שדחינו את ירמיהו, עמוס, ישעיהו ועוד אחרים. אפילו את משה כמעט וסקלנו באבנים. האם את מוכנים לבחון את ישוע לאור התנ"ך והברית החדשה? ולא לאור הממסד הרבני או הממסד הכנסייתי נוצרי? האם אתה מוכן להתייחס לדברי הנביאים המתרים בנו לאמור, כי ניגס העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני, ותהיר אתה מותי מצוות אנשים מלומדה? ועוד מתרים בנו נביאי ישראל, כי יש אשר חוזים לנו מסעות שווא ומדוחים. אלוהים פוקד אותנו. הוא פוקד אותנו היום וקורא לנו לחשוב.
אלוהים ברא אותנו כאנשים חושבים, והוא קורא לנו לעצור מהנהירה העיוורת. הוא מתחנן לפנינו, מפי הנביאים, לא לתת לעברים להוליך אותנו אל השחת. האם ייתכן שרבים מאבות אבותינו טעו לגבי ישוע? האם ייתכן שזה בדיוק מה שקרה לרב כדורי? אדם שהיה ידוע כאחד שמייחל ומצפה בקוצר רוח למשיח. ובערוב ימיו החליט לבחון את אותה דמות היסטורית, את ישוע לאור התנ"ך, וגילה את כל האמת לגביה. בחן את ישוע בעצמך. האם תהיה מספיק אמיץ כדי לבחון את ישוע ללא דעה קדומה, ללא דעה משוחדת? האמת היא שבנפשנו אנחנו מחויבים לבחון את האמת אודות ישוע. ואני תפילה שאתה תמצא את כל האומץ, התבונה, לבחון את ישוע באורו היהודי. התפילה שלי היא שתוכל לעשות כן. On April the 30th, 2007, just a little over 3 years ago, Israel Today ran this amazing headline story. Rabbi reveals the name of the Messiah. Rabbi Itzhak Kaduri was famously known for his memorization of the Bible, the Talmud, and other Jewish writings. He was a teacher and a revered master at Nahalat Yitzhak Yeshiva Seminary. He knew Jewish sages and celebrities of the last century and rabbis who lived in the Holy Land who kept the faith alive before the state of Israel was even born. Kaduri was not only highly esteemed because of his age of 108, but he was charismatic and wise. Chief rabbis looked up to him as a righteous man. Thousands visited him to ask for counsel or healing. His followers speak of many miracles, and his students say that he was a prophet of many disasters. A few months before Kaduri died at the age of 108, he surprised his followers when he told them that he had personally met the Messiah. The Messiah had appeared to him. He wrote the name of the Messiah in a note, he said. His official website had mentioned the Messiah note. David Kaduri, the rabbi's 80-year-old son, confirmed that in his last year his father had talked and dreamed almost exclusively about the Messiah and his coming. My father has met the Messiah in a vision, he said, and he told us that he was coming very soon. Kaduri gave a message in his synagogue on Yom Kippur, the Day of Atonement, teaching how to recognize the Messiah. He also mentioned that the Messiah would appear to Israel after Ariel Sharon passed. When Kaduri died, January the 28th, 2006, more than 200,000 people joined the funeral procession on the streets of Jerusalem to pay their respects as he was taken to his final resting place. Shortly before he died, this teacher of Israel wrote the name of the Messiah on a small note which he requested would remain sealed for 1 year. 1 year later, the note was opened in 2007. When the note was opened, it read as follows: Concerning the letter abbreviation of the Messiah's name, he will lift the people and prove that his word and law are valid. The Hebrew sentence with the hidden name of the Messiah reads like this. The acronym of that sentence, that is, the letter abbreviation that Kaduri spoke of, or the first initials of each word, spell the Hebrew name of Jesus, or Yehoshua, or Yeshua, the Hebrew root word of salvation. When the name of Yehoshua appeared in Kaduri's message, ultra-Orthodox Jews from his seminary in Jerusalem argued that their master must not have left the exact solution for decoding the Messiah's name. The revelation received scant coverage in the Israeli media. Only the Hebrew websites News First Class and Kaduri.net mentioned the Messiah's note, both of them insisting that it was authentic. Israel Today spoke to 2 of Kaduri's followers in Jerusalem who admitted that the note was authentic, but very confusing for his followers as well. We have no idea how the rabbi got to this name of the Messiah, one of them said. I know this. The answer of the identity of the Messiah as Jesus, given to Kaduri supposedly, is absolute truth. As such, I believe it had to have been revealed from Jesus himself, appearing to Kaduri.
much the same as Jesus appeared to the Jewish Pharisee Paul on the road to Damascus 2,000 years ago. It is amazing that the leading Jewish teacher of Israel until 2006 would, on his deathbed, proclaim in a message that Jesus Christ is the Messiah and is soon to return. That is astounding and almost unthinkable. It is also amazing that he was specifically told that Jesus would return shortly after Ariel Sharon's death. As of the making of this film, Ariel Sharon is still alive, in a coma. Could it be that this modern-day Apostle Paul received from the Lord Jesus that his return is indeed very, very soon?